מי מכם בודק את השמפו שלו לפני שהוא משתמש בו כדי לוודא שהוא לא נוסע על בעל חיים? מי מכם לא משתמש במוצרים שנוסעו על בעלי חיים? מי מכם היה פעם במעבדה כזו של ניסויים בבעלי חיים? לא מספיק, כי הדבר הזה מתנהל מאחורי דלתות סגורות, רחוק מאוד מביקורת, רחוק מאוד מדעת הקהל. פעם לקחתי חלק בעצמי באלימות נגד בעלי חיים במעבדות המחקר באוניברסיטה. הרגעים הקשים היו כשהחברים לא היו רדומים ממש והיו מתעוררים בוכים ומתפתלים תוך כדי הניתוח. עכברים כאלו היינו מנסים להחזיר לתא ההרדמה, אבל הרוב הם היו מתים בזעקות כאב שעד היום קשה לי לשכוח. כולנו היינו שותפים בעבר במידה כזו או אחרת בפגיעה בבעלי החיים. בין אם במודע, בין אם בחרנו לעצום עיניים. אנחנו חיים בחברה שרואה בבעלי החיים מוצרים. ולכן השינוי שאנחנו מבקשים לבצע הוא עמוק ושורשי, ובעזרתכם פעילים נפלאים ומסורים, הוא כבר החל. והרבה פעמים שמעתי שאומרים לי, מה, זהו, נגמרו הצרות שלנו, הביטחוניות, המדיניות, יוקר המחיה, הקיטוב, הרווחה. והתשובה היא שלא, למרבה הצער, הם לא נגמרו. יש גם שם הרבה על מה להיאבק, יש גם שם הרבה מה לעשות ולדאוג. ובואו לא נשכח, במקום שבו שורפים כלבים, שורפים גם בני אדם. מי שהצית את הקלפייה בסכנין, לכלא! מי שהפר כל תקנת שחיטה אפשרית, באדום אדום, דבח וזוגלובק, לכלא! לא עוד הבלגה, לא עוד רפיון שלטון החוק, לא עוד סגירת תיקים מחוסר עניין לציבור. אנחנו הציבור, ואנחנו צועקים לא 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 לא. החיים הנוראים שלהם מוסתרים מאיתנו, הסבל שלהם, ניצול גופם וניצול מהותם כיצורים חיים. מילדות מלמדים אותנו שביתה של הפרה הוא הרפת וביתה של התרנגולת לול. האם זה ביתם או בית הכלא שלהם? אנשים נורא מפחדים מהמילה טבעונות. אני כמעט לא משתמשת במילה טבעונות בשיחות עם תלמידים שלי. אנחנו מדברים על חמלה. אני חושבת שבשלב הזה של החיים דווקא, של בני הנוער, שהם באמת בשלב של לחפש את עצמם, החיבור לחמלה יכול לעשות הרבה הרבה יותר בקלות. דווקא היום להיכנס לבתי ספר, להגיע למשרד החינוך, להכניס לתוך מערכת החינוך תוכניות לחינוך לחמלה, לא לפחד מהמילה חמלה, ולהרחיב את מעגלי החמלה.